אהלן, בוא נראה מה יש בשאלה 15. אנחנו בסופו של דבר צריכים למצוא מה שטח הקיי של משולש BFD. משולש BFD אומרים לי שמשולש ושוקיים. עכשיו, הגורם המקשר לי כדי למצוא את השטח, שים לב שזה היתר, כי היתר מתקשרת לי חלקה למשולש ECD וחלקה למשולש ABC. ולכן כנראה שדרך העבודה שלי תהיה, היא למצוא את החלק הזה שיש לי פה BC, למצוא את CD, ואז אני אוכל למצוא כמה זה BD. כשאני יודע את היתר במשולש BFD, שהוא משולש כסף, משולש ישר זווית שווה שוקיים, אני אוכל למצוא את הניצבים, ואם אני אמצא את הניצבים, אני אמצא את השטח. אז בואו נתחיל. משולש ABC, יש יתר של 5, ניצב של 3, אז הניצב הבא הוא 4. 3, 4 ו-5, היחס של השלשות הפיתגוריות שלנו. 10, 8 ו-6, זה גם בדיוק אותו משולש שיש לנו בצד שמאל, רק עם הרחבה. גם 6, 8 ו-10 זה שלשה פיתגורית שלמדנו אותה. זה אומר ש-BD שלנו, שזה היתר, הוא בעצם 10. BF הוא הניצב במשולש כסף BFD. הוא בעצם קטן מהיתר פי שורש 2. אז BF יהיה 10 חלקי שורש 2. שטח של משולש BFD יהיה לקחת את BF כפול FD, ו-BF ו-FD הם שווים כי זה משולש ושוקיים, ואת נמצא את השטח. אז מה יש לנו? יש לנו 10 חלקי שורש 2 כפול 10 חלקי שורש 2, וכל זה חלקי 2. מה אנחנו מקבלים? 10 כפול 10 ייתן לנו 100, שורש 2 כפול שורש 2 ייתן לנו חלקי 2, וכל זה גם חלקי 2. אנחנו בעצם נקבל בסופו של דבר 100 חלקי 2 חלקי 2, זה כמו להגיד 100 חלקי 4, זה ייתן לי 25. בעצם שם אותנו לתשובה מספר 1.